ניו ספולס, אבל אני אחזן אותם, כוסים שלהם, אס. אה, זה שתי חברים שנראה לי נולדו אחד עד השני. זה אחד, הרקתי. יש עליהם גיל? בקטנה, תראה איך אנחנו נראה מה הם שווים. זה את השני הרקתי. יאללה, יש עליהם גיל סבבה. עם הנשק של אלפים, עם מה רק? לא, עם ה... זה שלי. מה, זה הקלוז? זה מקרוב? כן, צילמתי, נחמד. היה להם אפילו נשקים לחלק מהם, כל מיני שטויות. תחמוד? כן? וואו, וואו, מזל שורות. היי, גס טוב עם זה, איזה יופי. אחי, אני אומר לך, אני שומע, אני שומע. אני שומע רעשים כאילו שנולדים לידי אנשים. המשחק הזה דפוק לגמרי, אחי, זה נראה לי לא קשור לחברים. כל מי שעושה ספו נולד הרע אחד עד השני. איזה מטומטם זה? וואו, זה מסוכן לעשות פה לוט. תן לי, חצי דקה. אני פה, אני מחכה לך, תירגע. אתה נכנס פה לאיזה שיח. מזל שהם ניו ספון, אחי. קטן! היה להם אוכל? היה להם אוכל גם. קטן! תרופות, לא היה להם? מה היה להם? וואלה, תרופות לא בדקתי. די, אחד. נו. או, כדורים של 308 גם, נייס. אני באמת היה. כלומר, יופי, זה אותו מקום. מה אתה רואה מסביבך? יער. איפה אתה? בוא נראה. אני רואה שביל עפר קטן. ציידים. סביר להניח שאתה רואה זה. אתה רואה בקטע ציידים איפשהו? שומע העיריות? לא. היה ירי מרחוק ממש. לא שמעתי. טוב, לקחתי את הגז עם כל התנור. בבקשה, שתי קילים אחי, כמו כלום. אני רואה מצודה, אתה רואה את המצודה? לא, לא יודע, בינתיים אני שומע עוד פעם רעשים. חכה רגע, קובי. מצודה אני לא רואה. אלי. אה! תתפוס. הנה אתה. הנה זה אחד. הם לא קשורים, נראה לי שהם לא חברים. או שכן, יכול להיות בעצם שכן. זה השני, בוא תראה. קובי, עזוב אותו, אין לו כלום. בוא, שדדתי אותה מספיק. נייס, אה? תראי נייס. מה עם החזה הזה? אה, רואי, קח אותו, קח אותו, בוא נבשל אותו, את זה לא לקחתי, נכון? יכולים לבשל אותו, יש לי סירן שיט. צריך מלא מים בסירה הזו. יאללה, בוא. בוא נתחבק מפה. יש מצודה מול העיניים, חבל. איפה? הנה, על ההר. על ההר? אה, כן. בוא נתחבק מפה, זה אזור של ספונים, אחי. אם אתה עשית פה ספון כזה מהר גם, תכף יהיו פה עוד ספונים. האמת אפשר לעשות פה זה, איך קוראים לזה? הנה עוד אחד, קובי, קובי, הנה עוד אחד! בוא, תהרוג אותו עכשיו אתה, בוא. הוא לא רואה אותנו הדביל הזה. לך לישון, יא בן אלף. די, הרסת לו את הפאודרד מילק. אין עוד אחד! אחי, איזה אזור מצחיק! תחבושת, זה תפוח. הוא ניוספון, ניוספון זה. אתה רוצה לעלות על המגדל הזה? לתת משמה? זה כמו מטווח מרחוק. אחי, גוי! הילריוס.
נראה לי אותם אנשים גם. יש מצב... וואי! הוא קם, קובי! דודו זה... למה? פעם ראשונה אני וקובי מנסים לפרוץ לבסיס, בואו נראה אם נצליח. רגע, נבדוק מה המצב שלו. יפה, כבר כתום. לדעתי עוד מחסנית הוא גמור. נייס. בוא נראה אם אפשר להיכנס דרך זה עכשיו, אין לי מושג. תשתתח, תשתתח. לא, לא נותן. או, גם את זה צריך עכשיו זה להרוס. את העליון? לא את העליון, את ה... את העץ המזדיין הזה, אתה רואה אותו? צריך לפגוע בעץ, בעדינות. פוגע? בוא נראה. רגע, רגע. לא, לא, אתה לא פוגע. איך עושים את זה עכשיו? אולי גם את העליון צמוד? כן, הכי צמוד שאתה יכול. ונתרחק. קול, זוז, זוז, זוז. הרג אותי השטויות האלה. אני אתן לך את הכבוד, תן להם בראש. מה? נכתב רוצה את זה? כן, תירה בהם. עם הצלפים. רגע, רגע, אני רוצה לראות את זה. תן בראש. אני לא רואה אותם שאני מקופל. לא, תעשה, כן, תהיה ככה, ככה אתה בסדר. פאקינג אל! זה מוד אחד? לא, זה פיצץ את שתיהם. כן, רואים, פיצץ את שתיהם. מה זה אחר הזה? בקושי עשה נזק. הבלתי אותך. תן, תן בראש לעליון, יאללה קוסומו, אם אנחנו כבר פה. לעליון? כן. פוצץ את שתיהם, אין ברירה. יש לך עוד איזה משהו נפיץ, אתה חושב?
מזה, אתה זז כל שנייה. בואנה, זה מטורף הדאבל הזה. כן, בטח שזז. וואו, איזה רעש זה עושה הדבר הזה. כתום. היה רעה הבלייז הזה. הופ! ועכשיו מה קורה עם זה? איך מזיינים את הדבר הזה עכשיו? צריך לסכין? בוא נהיה לסכין אם אתה פוגע בזה. פוגע, פוגע. יש לך זה של הסכין, נכון קובי? משחזת? כן. תן, תן לה בראש. אני לא פוגע בכלום. תכוון למטה יותר. יפה. אין, אני לא פוגע בכלום. בטוח שזה לא כאילו... רגע, תיזהר שהסכין לא תארס לך, תסתכל מה המצב שלה. מה? בדקת איפה עורפים את זה? מצאתי, מה? לא הבא. הנה, הנה, זה מתחיל... קובי, קובי, זה עובד, זה עובד, זה עובד. תנסה למטה לפגוע, רק למטה, רק למטה. זה עובד, זה עובד, אנחנו נצליח. תן לי רגע לטעון, שלא יבוא איזה מישהו. בסדר. קשה עם הסכין. אנחנו נפרוץ את זה, אל תדאג. בום בום ביץ'. סמק, סתם, נראה לי סתם פיצה סמודה העליון, אבל לא משנה. כן, פגעת. אני משחית את הסכין ש... לא יודע, פספסנו שירינו בזה, ירינו באוהל במקום. האוהל כבר... שלא נערוף את הדברים בתוכו, אחרת מה עשינו בזה? זה כבר נהיה ירוק, הלואו פריים. ששש!
היה פה התרסקות של סנטה, של קריסמס, יש את זה בקריסמס כל הזמן. נעשה בחיבור, ביוק בחיבור, ב-X ביניהם ואתה פוגע תמיד. בלי דמג' את הסכין. אתה רוצה רגע אני אנסה לראות בזה? כן, תנסה רגע לראות בחיבור. אני רואה בחיבור, תראה מה קורה. פגע בו, לא? כאן זה נראה, אתה רואה שהוא פוגע באוהל? כן. תקר על האוהל. לא, לא פגע בו אלה, אני חושב. פוגע באוהל, ראיתי. לא נורא, לא נורא. גם פוגע בו. בזיר, תראה, אחד אחד, אחד אחד. לא פריים כבר צהוב. קראפ, אין לי גם כדורים לזה. וואי, זה כתום, קובי, זה כתום. אלה, חייבים להמשיך לתת בראש, אני מצליח לתת עם הכדורים האלה. יש! פאקינג אל! זה פה ממטענים. ואין כלום לפני. יא בני שרמוטות. מה זה הלוט המגעיל הזה? יש לך תיק לפחות. Oh my god. למה? קח את האקדח גם. קח את המימייה. יש משקפת סוף סוף. קח אנטינסקופ פריסטין, קובי. אני אקח את הוורן. בסדר, בסדר, זה לא נורא. אבל יש לי אנטים. יש לך אבל דמג'ד. קובי, יש פה... יש פה NBC ג'קט ומסכות, אתה יודע? זה נחשב ללוט מטורף, רק שתדע לך. בוא ניקח את זה, נו. ברור שניקח את זה. כשנייה. יש לך כדורים של 308 לנשק צלפים? יש לי אחד פה. תעשה להם ברייק. בלי. יש לך פה כסדה, קח את הכסדה גם. שימה, יש לך פה מחסנית נוספת, אה? UMP. איך עושים ברייק, אני... קליק ימני. לקחת אקדח? קח אקדח אחד, יש פה. לקחת אחד כבר, אז יש פה עוד אחד. כן, כן, שים אותה. מה עם המורזין הזה? לא שווה כלום? מטל ווייר? תביא, יאללה. אה, לא, בעצם לא צריך. לא, המורזין הזה לא שווה שיט, אחי. מה זה, שמת מסכה כבר? לא.
כן, זה בלי פילטר, מה? חותך מקום. לא, זה... זה עם פילטר, אני חושב. כאילו זה פילטר מובנה כזה. אה. קר בטרי. תראה, נקריפר קיט, אחי, מה הוא רוצה את זה? מה סוף לעשות? הגעה דמת. הגעה דמת. נעיף את זה. יש לך תיק טוב. אקסו לא מעניין. קרשים מטומטמים לא מעניינים. זהו, הצינו את זה. טוב. איזה דיין. שאתי פה דברים יותר טובים. בן זונה זה לא... כן. הבן זונה זה לא שם פה עוד איזה משהו? זה לא התפוצץ. אה, חבר'ה נובים, אני אומר לך, בוא. טוב, רייד מוצלח, רייד מוצלח.